כאן רומי מבוב ורומי, וגם בוב כאן, בוב תגיד היי. שלום, אני אומר לקרוא לי בוב. אז אנחנו היום בפרק חדש של שורדים עם כלבלבים, וזה הפרק השלישי שלנו בעצם, ויש לנו כמה חדשות לספר לכם. אז היום המשימה שלנו היא להרחיב את הבית, כי נראה לנו לא בסדר שהכלוב של האחיות יותר גדול מהבית שלנו, ויש לנו גם גור חדש שהוא כלב הציד של בוב, אבל עוד מעט הולך להיות גם לי אחד. בעצם אפשר כבר עכשיו לעשות לו. אוי רגע, חסר לנו בשר אחד, לעזאזל. יש לך בשר אחד? כן, יש לו. כן. סבבה, תביא. אחלה, זהו, תרים אותם, זה רק בשביל הכלבלבים. אם יצא עוד פעם גור שלך זה יהיה ממש מעצבן. תרים את לקי. איזה חמודה, היא רוצה על התנור. אני רוצה לאכול זכוכים. טוב, בהצלחה. לא, זה הגור שלך עוד הפעם. משהו מקולקל אצל הכלבים האלה. אתה מחליט להשאיר אותו בחיים ואז לי יהיו שתי גורים או להרוג אותו? לא יודע, אולי נשאיר אותו? תכתוב לי להרוג אותו. מה, ואז גם לי כאילו יש שתי כלבים. רגע, חכו יוטיוב, אנחנו עוצרים. אוקיי, אז סליחה על העצירה. בקיצור, היי שעון מעורר. אז אנחנו הולכים להרחיב היום את הבית, ואחד מאיתנו יכרות עצים, אחד אבנים. עדיין לא החלטנו ממי, אבל כנראה שאני יכרות עצים בגלל שיש לי כבר גרזנים והוא כבר ייקח פשוט מקוש. כבר יש מקוש. כן, אוקיי, אז פשוט הבנת. אוקיי, אתה יכול לקחת איתך את הגורים אם אתה רוצה, אני לוקחת איתי את סנואו. וואו, הגשר הבטוח נראה גדול מתמיד. טוב, בואי סנואו. קדימה, כל חיה שתרגי, הבשר שהרווחת שלך, יאללה. נתפשר איתך. אם נראה חיות, כמובן שנצוד אותם. חוץ מזה חזיר, כי אז ניקח אותו. כן, חזירים אנחנו ניקח כי אין לנו, אבל לעומת זאת, טוב, כבשה גם ניקח כי יש לנו רק אחת, אבל לעומת זאת אם נראה פרה או תרנגולת, אז כאילו... תכלס, איך ניקח חזיר? אנחנו צריכים גזר, ועדיין אין לנו גזר. לא, תכלס. אז פשוט לא ניגע בו. אלא אם כן יש שם יותר משתי חזירים, ואז נהרוג אותם. טוב, אז אתה הולך לכרות אבנים? כן, פשוט הנה לפידים, אני חייבתי לפידים, נדע. תמשיך את המכרה שבנינו פעם קודמת, ואגב אני אכרות גם את צהלון וגם השוחית. אתה יודע אם נרצה לעשות משהו צבעוני כזה. אתה פשוט בוא נתחיל כל הצ'אטורה. בדיוק. כל עת תתקבל בברכה. כן, אם לא נבנה איתו בית, אז נכין איתו פחם או מקלות או גדר, משהו כבר נכין איתו. וואי, לפיד, מה זה נראה את זה בטקסטורה? באמת? תראה אותו. תשתגר אליי רגע. לא, תגיע עד אליי. לא, אבל אני קוראת את העץ, לקח לי שעה להגיע לפה. נסעתי בקאי. נו, מה אכפת לך? אני פשוט לא יכולה לרוץ כי אני רחוקה מהבית. זאת אומרת, לא רק מתי שתזהי למקרה הפידה, כמו שזה 400 קילומטר מהבית. כאילו, נראה זה נחמד כזה, הוא נראה... אני אוהב אותו, זה חמתים לאבנים. נו, אז זה אחלה. ונגמר הגרזן, לא נורא, יש לי עוד 2. נתתי פחם. אחלה, קח אותו. אבל זה לא היה לי. איזה? הסתובבתי לפחם, פתאום מסתובב בצד השני, אני חושב שהעולם נגמר. כן, גם לי היה לה כזה שהכל כחול פתאום, נכון? כן, ואז זה חזר לנתתי. יופי. אני לא בטוחה אם התקנו, כי פשוט ניסינו להתחיל לצלם מקודם, אבל הייתה פשלה, אבל אני אגיד את זה, כי אני לא בטוחה אם אמרתי, שיש לנו עכשיו עוד פרה, כי מצאנו אותה בין הצילומים, ובגלל שהיה לנו 2 חיטה, אז רבנו ביניהם, אז עכשיו יש לנו 3 פרות. אלה החדשות. אנחנו נבלים בשביל הבית, נכון? כן, בשביל מה עוד? אולי גם בשביל כלים, אבל בכללי זה בשביל הבית. טוב, המטרה שלי היום זה לחזור. תחצוב הרבה, אני כבר חצבתי סטק ומשהו. רק מהצלון, מהשוחית חצבתי
קראתי 12. עץ הקרשים, זה חשוב. עץ. וואו. טוב. תודה. אני אוספת פה כל שתיל שאני רואה כדי לשתול אותו ליד הבית, כי ממש ליד הבית אין לנו עצים, צריך להתקדם קצת כדי למצוא את העצים. נעשה איש טילים כזה, כמו שאנחנו עושים בכל עולם. כן, בכל עולם שאנחנו באי בודד, וזה ממש קשה לשרוד באי בודד, שלא תבינו לא נכון. אם נראה שנורא קשה לשרוד בו, אז כנראה שנגמור את הסדרה ונפתח סדרת סורווייבל חדשה בעולם אחר. אבל בינתיים אנחנו מסתדרים אחלה. אגב, מתחיל להחשיך, אתה פשוט במערה, אז אתה לא רואה, מתחיל להחשיך, אז כדאי שתתחיל לצאת אם חצבת עמוק מדי, אם לא תישאר שם עוד קצת. לא חצתי עמוק, לא חצתי עמוק. לא, אמרתי את זה ליתר ביטחון שאתה לא רואה שעכשיו לילה כאילו. כמה אבנים כבר יש לך? אגב, לי יש 38 אבנים, אין לי מושג למה, אבל לקחתי אותם מהטבעה. אוקיי, בוא מהר הביתה, כבר ירח עלה. אני משתגרת אליך? אליי? כן. לקחת את הגוריק. אם אני לא מכיר בשחור, זה סנואו. וואו, הלפידים זה מהטקסטורה שלי. או שאתה רואה אותם מהטקסטורה שלך. לא, אני רואה אותם, יש לנו בטקסטורה שלך. נכון, אבל לפעמים זה מתערבב, ואז רואים חלק ככה וחלק ככה. הגור שלך גדל. לא, איפה הוא? הנה הוא גדל מאחוריך. חמוד. כבר לא כזה חמוד. כן, הגורון הקטן יותר חמוד. טוב, תרים את לקי, אני אנסה עוד הפעם לעשות גור. רגע, אין לנו בשר. יש לי בשר זומבי אחד, אם יש לך עוד בשר זה מאוד יעזור לנו. בעצם לא, אני אלך לחצר, אני ארוג איזה תרנגולת. אתה רואה איזה טוב זה כשיש לנו מלא תרנגולות? יש לנו גם הרבה ביצים. כן, עכשיו אני לוקחת את כל הביצים וזורקת אותם. טוב, בא לי על התרנגולת הזאת. הרבצתי לתרנגולת והיא בדיוק הטילה ביצה. יופי הביאה לי בדיוק בשר אחד. אוקיי. הפעם אני אתן ללקי קודם בשר, אולי זה יגרום לכך אני אקבל. בואי תיכנסי הביתה סנואו. מהר לפני שתרנגולת תיכנס. בואי. נו סנואו. יאללה, מה קרה? תנסי. שעון מעורר נכנס. רגע, יש לי רעיון. מה, שעון מעורר נכנסה? שעון מעורר, צי מהבית. צי. טוב, נוציא אותה כבר בבוקר. עכשיו אני צריכה להכניס את סנואו הביתה. הכלבים שהתנחלו על המיטות. כלבים מתנחלים. זהו, נכנסה הביתה. טוב, יאללה, בוא נלך לישון. איפה? אני לא יודע לראות המיטה. אין מנורת שתי אלה. לי דווקא יש מקום. כי סנואו יושנת על הרצפה, היא מחונכת. הם שתיים... לא, רק אחד גדל. הוא יושן לי על הכרית, אלון, תיקח אותו. טוב, יאללה, תרים את לקלק. ובוא נוציא אותו מהבית כדי ששאר הכלבים לא יתחרפנו, אבל חכה, קודם צריך להכניס את שעון מעורר לגינה. יופי, זהו זה. בוא. בוא יפה שלי, הנה סנואי. תארי לא ליפול, כי אני כן נפלתי. יאללה, בואי, אני אצא חלבויות. תוציא את לקי, או אולי את אחד מהגורים, זה לא כזה משנה. מה עובד אותה? סנואו כבר יצא לעזור לי. כסחי אותו, סנואו! כסחי אותו! כי מ-1-8 כלבים הורגים סקלטונים. רוץ כמו הרוח סקלטון אידיוט. כלבה טובה, בואי. אני מקווה מאוד שתולידי הפעם גור שיהיה שלי.
טוב, תוציא את אחד הכלבים. הנה, אנחנו... אתה בתרנגולות? עם מלא אנדרמין. היי, אנדר. הוא עבר במקום בטוח. לא, יהרוג את הכלב. הוא לא יהרוג את הכלב, אני אהרוג אותו. קבום. הרגתי אותו כבר. טוב, אני אשתגר אליך כי אין לי כוח להיכנס הביתה. סנואו, את פה? איפה סנואו? היא כאן? אני לא רואה... כן, הנה. הנה, השתגרה. לאפי, איפה אתה? לאפי? הנה הוא. אוקיי, הפעם ניתן בשר קודם ללאקי ונקווה לטוב. לאפי, שלט. קדימה, בבקשה, גור שלי! אמן. לא, עוד פעם שלך! אולי אני הרבה ביניהם פעם הבאה. אוקיי. אתה הורג אותו או משאיר אותו? כי נראה לי שיש לנו כבר יותר מדי כלבים בבית. די כואב לי. גם לי כואב, אני רואה אותם בתור עסקים סיביריים. תאר לעצמך כמה כואב לי. טוב, איזה תרנגולת נהרוג? חסר לנו קצת בשר. אני משאיר פה את לאפי. זאת אומרת עליה? אז בוא ניקח אותה. בואי ניקח גם אותה. בא לי אותך, את נראית לי שמנה. תרגיע אותה סנואו. אני משאיר פה את לאפי שיהיה באוויר הצעה. אוקיי. תסתכל על הים. אני פשוט אציא את סנואי לטיול מיד אחרי שהיא תהרוג את התרנגולת הזאת, כי אנחנו צריכים קצת בשר. זהו זה, 3 בשר יספיק לנו. סנואו תמיד באוויר הצח, כי אני לוקחת אותה איתי. אגב, נראה לי שאתה צריך להוציא את הגורים לגינה, אין לנו מקום. טוב, אז יש לנו עצים כבר, אבל לא יזיק עוד קצת. תגיד, יש לך בשר? לא. לא משנה, בדיוק תרנגולת נהייתה מוכנה. איזה מזל שיש לנו מיליון תרנגולות. תגיד, איפה המעדר? בתיבה? הנה הוא, מצאתי אותו. רגע, יש לנו עצמות, בוא נכין דשן. יש לנו הרבה דברים, זהו זה, הכנתי דשן, מה רע? טוב, אני מביא איתי היום את הגורון. אתה רוצה שאני אחתוב? כן, תחתור אבנים. אני יכול גם לראות את המכנעה. יאללה, בוא חמוד. כן. אני פשוט טוב. שיט, לא נכנסתי לפדינים, תראה פה חמוד, אל תיבהל. היי, פרות. קחו. יש לנו הרבה חיטה, אם נמצא עוד פרות יהיה אפשר להביא. אני הולכת לחפש פרות במקום שהן תמיד מזדמנות בו. אם אתה רוצה בוא איתי. לא, אני חוצה פה. נכון, אתה חוצב, אוקיי. אני בינתיים יש לי נראה לי מספיק עצים, סטאק ו44 ועוד 18 השוחית. נראה לי בינתיים זה יספיק, נכון? נו, איפה את? הנה, את יפה. גם אם יהיו לנו הרבה פרות, גם יהיה לנו גם הרבה סטייקים, וזה גם טוב. אוי, זוכר שיהיה לנו בשרת ההוא, הספאונר של הפרות, היו לנו מיליון סטאקים של חזירים ושל פרות, של בשר כאילו. כן, בדיוק כמו הברזל, היינו גם תכונים בברזל. הנה פרה! ידעתי שהן תמיד מזדמנות פה. אל תשתגר אליי, לא משנה מה תעשה, כי כל פעם שאתה משתגר אליי מפסיקות לעקוב אחריי. אתה שם לב? אני לא משתגר. אני חוצבת. אחלה, תמשיך לחצוב. עבדתי פחם. אחלה. כן, יש לי הרגשה שבשבילי זה עומד להיות פרק מעצבן.
לא בשבילי, אני מצאתי פרה. איזה חמודה סנואו, היא כמו כלבת רועים כזאת, היא דוחפת את הפרה. לא, אתה זה מעצבן. נו. מזל שחור, הבנתי לך. כן. ואף תשאלו, זה פשוט תמיד אנחנו... יש לנו מזל כזה, אני תמיד מוצאת ברזל והוא מוצא פחם, בגלל זה בכל השרתים שאנחנו משחקים בהם סורווייבל לפחות שבוע, אנחנו תחונים בפחם וברזל. וכאילו פחם זה כאילו קל להשיג, לא יודע מה יקרה בשבילנו לפחות, אנחנו רוצים פעם אחת, זהו, זה פשוט 400 קצת. כן. זה עולם שלם מפחם שאני מצאתי. נכון. אפשר להכין לפידים. כן, אפשר להכין לפידים בלי להתקמצן. קדימה פרה. סנואו נכנסת בתוך הפרה כבר מרוב שהיא עוזרת לי. זהירות לא ליפול לתוך הבור. זהו, אז תמשיכי לעקוב אחריי, פרה טובה. זאת פרה טובה, תשמע, היא ממש טובה, היא עוקבת אחריי, לא כמו כל הפרות. רק דיברתי, הפסקת לעקוב אחריי. לא נורא, אנחנו כבר בכניסה לבית, כל הכבוד לך. שעון מעורר שלא תעזי לברוח, לא, היא עדיין עוקבת אחריי, זה היה נדמה לי. בואי פרה. זהו זה, תתרבו לכם. אז אם את יכולה, בואי תתחי מקוש ובואי תרדי, כאילו בואי למצרה. טוב, רגע, לא, אני מעדיפה לחצוב עוד קצת עצים, אתה לא חושב? כי נראה לי שנשתמש ביותר עצים, לא? אוי, אם תמצא הרבה פחם נוכל לשרוף את האבנים בתנור, ואז זה יהיה יפה. נשמע כל כך אכזרי כלפי האבנים, בוא נשרוף אותם בתנור. תגיד, שומעים ברקע את אח שלי? יופי. כן, שומעים. אילי, אל תדאג, לא, אני אחתוך את זה. לוליק, אתה יכול להיות בשקט? טוב, לא נורא. אוקיי, חזרנו יוטיוב. היו קצת רעשים, אבל לא נורא. אל תדאגו, לא עשינו שום דבר יותר מדי מעניין. כן, זה היה איזה 2 שניות. לא עברו אפילו דקה לא עברה, אוקיי? שלא תחשבו כלום. לא, חייבת לבוא לפה, מה זה? אני רצתי לגובה שלא למה... יש לך מקוש בשבילי או שלהכין אחד? לא תכיני כמה, באמת. אני חוזר עם הרבה... נו, אבל כבר התחלתי לרדת. למה לא לקחת את הגוריק איתך? אימא'לה, נפלתי. תביא לי מקוש. אין לי. טוב, אז אני אמות. ביי ביי. סנואו פה, נכון? כן, לא, תשמר לי. יש לי כמעט קצת פחם, יפה, יפה. יש פה מקושי עץ, זה לא ממש עוזר לי. כמה מקושי אבן להכין בערך? 10. לא הגזמת. תפחים לי 4. לא משנה, כבר אני מכינה 10. אפילו שזה מבזבז לנו מלא אבנים, אבל לא נורא. מלא אבנים, יש לי 2 סטטים. זהו, זה 10 מקושים כבר אצלי. בוא, אבל כבר לילה, תשתגר אליי. אני כבר רציתי לשגר אותך אליי. תגיד, סנואו נכנסת? לא יודע. וואי פאק! מה? שרפתי שם את הברון. ראיתי אותו יושב שם, הייתה לי הרגשה שאתה הולך לשכוח אותו. סנואו. כן, זה פה. הוא שם, למטה. עוזר לך? די, אני הוא לא פה. הוא כן פה, בוא אני ארד לעזור לך לחפש אותו.
אולי הוא עוקב אחריך? יש מצב כזה? טוב, בואי נעלה למעלה, נחפש את בבוקר, אולי נראה יותר טוב. טוב. פתאום פדיחה הוא בתוך הבריים. הנה הוא. מצאנו אותו. בואי לא נדבר על זה. בדיוק. נו, למה הכלב שלך יושב עליי? כשבן אדם יושן הוא לא צריך שכלב יישב עליו. אוקיי, טוב, יש לי כמה דברים להביא לך, חכה. שנייה, אני רק אשים את כל הזבל שאני לא צריכה. אוקיי, אתה פה? כן. וואו. כמה מקושים לקחת? 1, 2, 3. הפעם אני לא לוקחת את סנואו שלא יקרה המקרה עם הגור שלא נדבר עליו. כן, בואו נרבה אותם כבר. נראה לי כבר אפשר. רק צריך בשר אחד. אוקיי, מי מתנדב למות? אוקיי, נראה לי יש פה יותר מדי תרנגולות. את תמותי. זהו זה. טוב, חכה, אני רק אביא את סנואו. סנואו, בואי. תקשיב, אני יודע. לא, שון מעורר ברכה. איפה היא? אתה עוקב אחריה? כן, הנה, לאטי. לא, תמשיך לעקוב אחריה. תמשיך לעקוב אחריה, אני רצה להביא זרעים. אל תאבד אותה, לא משנה מה. זרעים, איפה אתם? חכה. אתה לא נותן לה לברוח, שומעת אותי? סליחה חיטה, אבל... להביא. התפתח הוא מגע מסתלת. סליחה חיטה, אבל הייתי חייבת. שון מעורר, בוא אליי. זאת היא? מיליון אחת. בואי שון מעורר יפה, בואי שון מעורר יפה. יש פה כלב שעומד. נו, זה סנואו בטח, לא? במים. איפה? הנה פה. כן, סנואו. איפה שעון מעורר? בבית, הכנסתי אותה. זה הנראה שהתעלל בהם. לא, אני לא שמתי לב שזה אצלי. אוקיי, קח. תביא את הבשר המבושל לסנואו, תעשה טובה, היא צריכה להיכנס להיריון בדקה, זה קצת קשה. אוקיי, הנה לק. איפה לק? אנחנו חושבים מסכן שאח שלך פה, אוי. אתה מגיע לך עכשיו לבית הבשר. חכה, תיזהר על שון מעורר. טוב, תביא את אחד מהכלבים שלך. וצריך למצוא כלוב בשביל שון מעורר, זה לא בסדר שהיא ככה. לא, שון מעורר. אני בדיוק רציתי לשים שם פחם. חמת. לא, אתה מרבה ביניהם. בוא החוצה. תחזיק את זוועות, כי כבר התחיל להיגמר לנו כל הבשר, זה לא טוב. לא נורא, יש לנו אינסוף תרנגולות, אתה רציני איתי. אולי תנסה להרבה אותו עם הכלב האדום שלך, גור שהיה פעם גור. לא, אם עכשיו זה לא... וואי, כמה טוב. אם עכשיו זה לא מצליח, אז פעם באה מנסים עם כלב אחר, זהו. כן, כי אי אפשר. להגיע. כבר 3 גורונים ולסיים. ואיפה זאת היא? אמן. הוא הפעם שלך! טוב, משהו פה לא בסדר, לקי, על קצת סירובל. הוא בורח רמון. טוב, מה? תביא אותו בלי שאני נראה. אוקיי. סנואו כבר כיסחה אותו. אתה קולט, אמא ככה הורגת את הבן שלה, זה לא בסדר. לא נורא, הנה שעון מעורר מטילה עוד ביצים, הכל בסדר. טוב, כמה אבנים יש לך סתם לקטע? אני שאותם בתיבה. אוקיי, בוא נראה מה מצבנו.
סטאק, מה? זה הכל? רק סטאק אחד? 30 ומשהו. סטאק לא, הנה, אופסופס לא שמתי את זה. זה הכל? סתם, אוקיי, זה בסדר. זה נחמד. אז תיקח את כל האבנים, אני אקח את כל העצים, ויאללה. נלך. אני אהפוך את כל העצים לקרשים. השוחית אני עדיין לא אגע בו. טוב, אני הולך ליער, לא ליער, למכרה. למה? זהו, בונים את הבית. נתן, רוצה שנמשיך. אוקיי, איפה נבנה אותו? במקום של הבית שלנו או שלא? לא, נראה לי, הבית הזה שיש לנו עכשיו, זה בית כזה של חיות. נראה לי גם. בוא נבנה את הבית שלנו כאן, הנה, יש פה שטח משותח כזה. נצטרך רק לסתום קצת את הבור הזה. לא, רגע, אל תצמי, יש לי רעיון. בריחה? כן. אחלה, כי אין לנו דלי. זה סנואו. למה סנואו עקבה אחריך לעזאזל? לא אחרייך, לא אחרייך. אתה עשית שבלל. כן. אני כן. לא, אני לא. אוקיי, תנסה לא להרוס שם משהו. חוץ מזה יש לנו ים, למה אנחנו צריכים ברכה? חושב חצי כזה. לא, זה יכול להיות של אמבטיה. כן, נראה אחר כך. בוא נתחיל לבנות את הבית. איך אני יוצא? ככה. אוקיי, בוא נתחיל לבנות, אבל זה צריך להיות גדול. הנה, זה הכל. רואה? נכון שזה בית ענק? תראה, לון. כן. בוב, תראה. אני יכול גם להגיד לא מבלבים את הכיוונים שלנו. תראה, נו. זה הבית שלנו, כל זה. אתה רואה? מה? לא, בואי נקטין קצת. צודק, בוא נקטין קצת, זה גדול מדי, הנה. אחלה. זהו, עכשיו רק צריך לבנות גג. טוב, אנחנו עם חוש ההומור הצלע שלנו, יאללה. אוקיי, בוא נתחיל לבנות. תביא קצת עצים. אמרתי קצת. זה הקצת שלי. כן, גדול, אל תקמצן, אה? כמה שתכחיש, אני יודעת שאתה לא תימני, לכן אל תתקמצן. וגם לא פרסי, אז קדימה. אגב, את הרצפה נראה לי נעשה מהשוחית, לא? אפילו שאין לי מספיק השוחית, אז אני אצטרך לכרות קצת. תתחיל לבנות את הסקיצה, אני הולכת לכרות קצת השוחית. קצת הרבה. חוץ מפה, תכלימי, את רואה פה איך שתמתי וסלון? מה, למה פה לא? לא, אני רוצה שזה יהיה פינת מיטות. אוקיי, אז למה שהיא לא תהיה עדיין אותה רצפה? ראשי קצת שונה. היא מלא סנואו, חשבתי ששתלתי עלייך את העץ. היא השתגרה בדיוק במקום ששמתי בו שתיל, זה היה כזה מפחיד. את זוכרת את הפעם האחרונה? כן, עם פומה. סיפור ארוך, יוטיוב, אנחנו לא הולכים לספר אותו. רק אני אגיד לכם דבר אחד, אל תשתלו עצים במקום שיש לכם בו חיות, שאתם באמת אוהבים ואכפת לכם מהם. אתם מבינים, היה לנו... טוב, אני כן אספר. היה סוס אחד, אני לא אספר, אני אספר בקצרה. שנורא אהבנו אותו, ואז פתאום... היו שתיים בעצם, אחד אני אהבתי יותר, ואת השני אהבתי פחות, והוא אהב יותר את השני, ואת הראשון שאני אהבתי יותר הוא אהב פחות. ואז שתנו להם עצים בגינה, שיהיה להם נחמד. ויום אחד, על הסוס שאני אהבתי יותר, צמח עץ, הוא קיבל מלא מכות, אבל בשנייה האחרונה באנו והזזנו אותו, ואז מילאנו לו את החיים עם תפוחים. יום אחרי זה עשינו את אותה טעות מפגרת,
ושתלנו עוד שתיל ליד בחצר, ואז זה צמח על הסוס השני שבוב יותר אהב, רק שהפעם לא ראינו את זה בזמן והסוס נפטר. אז הלקח מזה הוא אל תשתלו שתילים בלי להשגיח עליהם, או תשתלו שתילים לפני שיש שם חיות. זה. מוסר. מה? כדאי להם להקשיב. מאוד כדאי להם. כן, סיפור עצוב. הם כזה מאוד פרשנים, נכפה, זכו לו סוף. כן, אתם לא מבינים את הקשר שלנו לסוסים האלה. כן, כאילו חלק במיינקראפט, אחרי שאתה חי שם די הרבה, תדעתי לפחות. תלוי איזה חיה. תשמע, אתה לא יכול להיקשר לוויליג'ר בינינו, חוץ מיוטיוברים מפגרים שנקשרים לוויליג'ר. יש כאלה. זה מאוד מטומטם לדעתי. כאילו זה ויליג'ר. מה? יש לו אף תפוח אדמה, הוא מכוער, הוא מציע לך עסקאות מחורבנות. למה להיקשר אל החר הזה? יפה, אני רואה שכבר ממש התחלת לבנות את הקירות. כן. נייס. טוב, כבר לילה. טוב, נמשיך את אתר הפנייה כבר מחר. בדיוק, אתר בנייה. טוב, קראתי קצת השוחיות, עכשיו יש לי 4 שטקים של קרשים של השוחית, ועוד חצי שטק של קרשים. כנסי הביתה. בוא, יפה שלי, כזאת חכמה, יודעת להיכנס. זה לא שהיא פותחת את הדלת, זה גם לוחיות לחץ. כן, זה חכם, מה? אני אפילו לא יודע את זה. ברור, אנחנו מפגרים, אנחנו רק שמים את הלוחיות לחץ, אבל איך להשתמש בהם אנחנו לא יודעים. לא, זה בטוח לא לעמוד עליהם. בטוח, אין מצב, בטח שורקים להם ואז הם נפתחים, או שאומרים להם סום סום ייפתח ואז הם נפתחות, לא? אתה יודע, הבנו את החושמור, הצולע. בדיוק. חושמור צולע מאוד. טוב, למה? איזה דף מוגלים? כך. הפעם תנסה עם הגור. לשעבר. בדיוק. תנסה עם ההוא של המיטה שלך, או שזה לקי. לא בדקתי. לא, זה סתם גור. אז תרים אותו ותן קודם לסנור. לא, בטח. מה? הוא היה פצוע לעזאזל, אין לנו יותר בשר. אני אלך להרוג תרנגולת, אל תדאגי, לא את שעון מעורר, לא אל תברחי, יופי. אולי נערוך פרה, את יודעת. לא, עזוב, זה צריך שיהיו לנו קצת יותר. יש לנו כבר די הרבה, אבל זה לא... הנה, הבאתי עוד בשר, או שכבר נעלמו לשתיהם הלבבות. לא. זה הבאתי 2 בשר ליתר ביטחון. עדיין נראה לי זה מהר רק חיים. כך. מה? עד כמה הוא פצוע? תביא לראות. תתקרב אותו שנראה את הזנב שלו. טוב, פרה. סליחה. רק אחד, רק עוד אחד. טוב, הרגתי את הפרה המסכנה ואני מביאה 3 בשר הפעם, מקווה לא, שזה... נעלמת הלבבות. כך, הבאתי 3 בשר. בשר פרה משובח, אל תבזבז אותו סתם. מה? אוי, פאק! מה? עוד הפעם! כן, מהר, הנה התרנגולת הראשונה שאני רואה. מהר! נעלמו? לא. כך. תגידי. הבאתי לך. לא, זה פגע בגדר ונפל. אז איפה זה? אני לא קיבלתי את זה חזרה. הנה, עכשיו קיבלתי רק. איזה נשיקה צרפתית. כן, הגור עדיין שלך, מה?
אוקיי, פעם הבאה אני מרבה עם הגור ואני נותנת להם קודם. לא, תקשיב, אני הבנתי, אני פשוט קיבלתי את ה-XP שלו, אז נראה לי בגלל שזה הוא הגור שלי. לא נראה לי. פעם הבאה אני אתרחק. אוקיי. אתה תתרחק ואני אתקרב. טוב, בוא נמשיך לבנות את הבית, לעזאזל איתם. עכשיו אני וסנואו צריכות לצאת לציד. כי אין בשר בבית. חבל על התרנגולות ועל הפרות כבר. סנואו, את איתי? לא הבנתי איך הוא נהיה פצוע, אף אחד לא הרביץ לו. כן, בטח במערה משהו קרה לו, בגלל זה הוא השתגר הביתה. כן, ואל נפל בנפילה, אתה יודע. כן, כנראה. בוא חמוד, אתה רגע את לבית אותו? חמוד, איפה כזה פרצוף קטן. תאמין לי, אצלי הם נראים יותר חמודים, כי אצלי הם מסקי סיבירים. וכן, אל תדאג, אני בסוף כן אשלח לך את המדריך איך לעשות שהטקסטורה תעבוד. יש פה איזה חיה? לא, אין בה כלום. אני שומעת כבשים, אני לא מצליחה להבין מאיפה זה בא. אני לא רואה פה כבשים בסביבה. חזיר. לא, כלב הזאת מפה. שומעת, כבשה על הזבל. לא, את יודעת איפה הכבשה? תעזרי לי למצוא אותה. אתה דווקא בלקי. את יודעת מה, אם תעזרי לי למצוא אותה, את מקבלת בשר, אוקיי? ואת תקבלי גם לי. אני כבר מצאתי אותה. סורי סנואו, לא היום. באמת לא היום, אני לא, שיחפתי לגמון עם כל הקרשים. תמותי. עוד חזיר. עשיתי פה בחדר הזה של המיטות, עשיתי פה זה גודל של 2 כזה, לא, תראי פה. שלא יהיה רעש, שיהיה לנו שקט. אוקיי. עשית כבר, תראה, אני אומר. כן. אני רק אבדוק שאנחנו לא חופרים ליוטיוב. 37 דקות! לא טוב, לא טוב. טוב יוטיוב, אז אנחנו נפרדים מכם ברגע מותח זה. וואו, יפה עשית פה בינתיים. להתראות חבר'ה. ביי ביי.